פרשת השבוע, פרשת כי תבוא. והיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה וירשתה וישבת בה ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך ושמת בפני והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם. פרשת השבוע, פרשת כי תבוא, והפרשה הזו הגמרא אומרת במגילה בדף למד א' שקוראים אותה לפני ראש השנה, כיוון שאנחנו רוצים תכלה שנה וכלילותיה, תחל שנה וברכותיה. אז האמת שבפרשה הזו יש גם צח כללות אבל גם יש ברכות. אז מי אמר שזה מתייחס לפי תכלה שנה וקללותיה? אולי חס ושלום על הברכות מדובר. אלא האדם עושה את ההשתדלות שלו פה בעולם הזה, והקדוש ברוך הוא ממשיך את זה מלמעלה. התערותא דלתתא גורמת התערותא דלעילא. כשאנחנו קוראים את הפרשה נכון, יש בה גם את הברכות וגם את הקללות. אבל הכוונה שלנו והרצון שלנו והבקשה שלנו מהקדוש ברוך הוא, שתכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אז תחילת הפרשה הזה מדבר על מצוות הביקורים, וסוף פרשה קודמת מדבר איתך על מלחמת עמלק. וכבר רבותינו שאלו, למה סמכו את פרשת עמלק לפרשת הביקורים? אז האמת שהביקורים, כל היסוד שלהם, כידוע שזה היסוד של הכרת הטוב. שאדם יודע להכיר טובה להשם יתברך, שאדם יודע להכיר טובה לחבר. וזה דבר נפלא מאוד, מה שכותב הגאון הקדוש מברבוי, השם יקום דמו, נרצח בשואה, כותב בספרו בינה לעיתים, שהאדם בערב ראש השנה יזכור את כל הטובות שהקדוש ברוך הוא עשה איתו כל השנה. לא סתם בחיים פלאג'י הביא שטוב לאדם בערב ראש השנה לומר את הפסוקים האלה של פרשת כי תבוא, וכאשר אדם יאמר את זה, בעזרת שם יהיה לו שנה טובה. מה העניין לקרוא את הפסוקים האלה של פרשת כי תבוא? יש כל מיני סגולות, כל מיני דברים שיש להם מקורות נאמנים. כמו, אדם יודע, יש לו איזה חקירה בלהב 443. או לוקחים אותו מגרש הרוסים, עושים לו איזה חקירה אותו יום. הלא עוול בכפו. מה יעשה אבל? יש לו איזה דמיונות, הוא לא יודע מה יהיה איתו. אותו יום יש לך חקירה, אותו יום יש לך בית משפט, תקרא פרשת וישלח. אם תקרא פרשת וישלח, זה סגולה, כמו יעקב אבינו שהלך לקראת עשיו, כמו רבי יהודה הנשיא שהלך לפני הקיסר, ככה גם כל מי שקורא את הפרשה הזו, ככה זה מועיל לו. הרבה אנשים, בפרט אחינו האשכנזים, נוהגים לקרוא פרשת וישלח ביום שהם נוסעים במטוס, או נוסעים למדינת הים, מדינה רחוקה בספינה, אז הם נוהגים לקרוא הפרשה הזו שיהיה להם הצלחה בדרך. אז אותו דבר, למה קוראים פרשת כי תבוא, הפסוקים האלה, קוראים אותם את פרשת הביקורים בערב ראש השנה? אז אני חושב, הטעם הוא פשוט. היות וכל יסוד מצוות הביקורים זה להכיר טובה להשם יתברך. כך כל אחד ואחד מאיתנו שרוצה בעזרת השם שיהיה לו שנה טובה ומבורכת, אז הוא צריך לא להסתכל רק על הדברים הרעים שהיה איתו באותה שנה, אלא כמה ניסים וכמה טובות וכמה הצלות השם יתברך עשה איתנו עד אותה השנה, בפרט באותה השנה החולפת. ולכן מתי אפרים כותב בסימן תו קוף פא א', שטוב שהאדם יאמר בערב ראש השנה את מזמור קוף זין בתהילים. האמת שכל קהילות החסידים נוהגים בכל ערב שבת לומר את המזמור הזה קודם תפילת מנחה. מי שיצא לו פעם ויתפלל עם אחינו האשכנזים, החסידים, בערב שבת,
יראה שלפני כל הקורבנות, קודם כל קוראים מזמור קופזיין בתהילים. אנחנו קוראים את זה פעם בשנה, קודם תפילת ערבית של ליל פסח. זה המזמור של חג. או בשיר של יום, אנחנו קוראים את זה. הודו להשם כי טוב. אבל אחינו יאמרו גאולי השם, אשר גאלם יצא. אחינו אשכנזים יוצאים ביד רמה, לפי שיטת הבעל שם טוב, לומר את המזמור הזה כל ערב שבת. למה אומרים את המזמור הזה? אתם יודעים למה הם נוהגים לומר אותו? יש לזה כמה טעמים. אבל אחד הטעמים הנפלאים זה, כיוון שיש שם ארבעה פעמים שכתוב יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם, ורבי אברהם פלאג'י כותב בוישכם אברהם, שזה כנגד הארבעה הדברים שאנחנו צריכים להודות, שעליהם מברכים הגומל ושים מנח וכל החיים יודו חסלה. אז אדם השתבח שמו, כל השבוע היה איתו ניסים, היה איתו נפלאות. בדיוק עבר, אותו חתך אותו וניסי ניסים ניצל. לא קרה לך שום דבר. ניסי ניסים, היית עומד, מחכה שעות, מחכה שעה באוטובוס, מחכה שכבר האוטובוס יבוא, אומרים לך בסוף, פספסת, זה לא התחנה. מה אתה מברר? היה פנצ'ר בגלגל, אנשים בקושי נכנסו לשבת, ואתה השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא סידר לך, מרכב לרכב, בסוף הגעת לא רק לפני כולם, אלא גם הגעת יותר מהר מאשר לא היית באוטובוס רגיל. וכן על זה הדרך, כל מיני ניסים שתקריות שקוראים לאדם ביום יום, איך בדיוק באתי ובדיוק פגשתי אותו, אני מחפש אותו כבר 3 חודשים, איך הגעת לסדר שם את העניין של התעודת זהות, הדרכונים, משרד הפנים, אנשים עומדים בתור, מתקשרים, וגם מחכים 3 שעות בתור, ואתה הגעת, על המזל שלך, מצאת חן בעיני הפקיד, הוא אומר לך, הנה, תמתין כאן, כמה דקות אני מקבל אותך. כל מיני דברים כאלה, היית צריך לקבל הנחה בארנונה, ביקשת, כמה תפסים עשית, כמה תפסים הבאת, לא הלך. פתאום פוגש אותך חבר, אומר לך, תשמע, אם אתה צריך עזרה בארנונה, אתה יודע, גיסתי היא שמה, עובדת בארנונה. אתה אומר לו, מה אתה אומר? אני כבר 2 חודשים רץ אחרי. טוב, תביא את התפסים, מביא את התפסים, ישר אותו יום מאשרים אותו. כל מיני ניסים, כל מיני נפלאות, אם זה בענייני ממונות, אם זה בענייני עבודת השם, אם זה בענייני הפרנסה, בענייני העבודה, בענייני הבריאות, כל מיני דברים שהקדוש ברוך הוא מסדר. יש לי חבר, עבר, היה מרגיש כל מיני כאבים, לא עליכם כל מיני חולשות. הולך דוקטור פה, אומר לו, זה שום דבר. הוא אומר לו, שום דבר. בקיצור, יום אחד הוא הרגיש כאבים איומים, אמר, זהו, רץ להדסה. הוא רץ להדסה עין כרם. איך שהוא הגיע להדסה עין כרם, לא עבר כמה דקות, בקבלה הוא קרס להם. בניסי ניסים, בדיוק, איך שהוא היה, כל הרופאים הבכירים היו, ברוך השם, לא רק עיצבו אותו, הצילו לו את החיים, השתבח שמו. וככה השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא עושה עם האדם שרשרת של ניסים, שרשרת של דברים טובים. אבל מה? דרך האדם, איזה שנה בטבחתי היה, כמה מלחמות, כמה אנשים עקורים. זה נכון, לא שלא נכון. אבל השם יתברך רוצה שתכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, איך תחל שנה וברכותיה? כאשר אנחנו מחילים את הברכות על אותה השנה. אם אנחנו אומרים שהשנה הזו גם היה ניסים, שמתוך למעלה מ-2,000 לוחמים שפינו אותם במטוס ינשוף, השתבח שמו, שום מטוס לא התרסק אלא אך ורק אחד. למה אנשים לא רואים את זה? מתוך אלפים של טילים, אלפים אלפים של טילים, פגזים, כטב"מים, כטב"ם אחד, תימוני הגיע לכאן, תראה שיגע את כל המדינה, כל המקמים של המדינה לא הצליחו לבוא ולעשות שום דבר. רגע, וכמה כטב"מים, וכמה מטוסים לא מאוישים, או כל מיני דברים כאלה, כן חצו את הגבול והשתבח שמו נפלו בשטחים פתוחים. כמה אנשים השתבח שמו ניצלו מפיגועים, הרי באחוזים זה ניסים שאי אפשר לתאר אותם, הם לא מבינים, החיזבאללה לא מבין, החות'ים מתימן גם לא מבינים,
אף אחד לא מבינים, אף אחד לא מבין איזה שרשרת של ניסים כל יום הקדוש ברוך הוא עושה איתנו ביום יום. אבל מה? השתבח שמו, בורא העולם רוצה שאנחנו נכיר בטובה הזו. לכן כותב הגאון מוורבוי שטוב לאדם לומר בערב ראש שנה את המזמור קופזיין, להודות להשם יתברך על הניסים. ובזה אני מסביר למה רבי חיים פלאג'י מבין לקרוא את הפסוקים האלה של פרשת כי תבוא, של מצוות ביקורים בערב ראש השנה. מה העניין? כבר קראנו את זה עכשיו. נקרא את זה ביום שישי בשני מקרא, בעזרת שם. נקרא את זה בשבת קודש. למה אנחנו צריכים לקרוא את זה ערב ראש השנה? אלא עוד הפעם, להחדיר לליבנו את ההודעה להשם יתברך. לא מספיק להודות להשם יתברך בלב, צריך להודות להשם בפה. והיסוד הזה שאנחנו מדברים עליו עכשיו במצוות ביקורים, היסוד הזה מביא אותו החינוך על מצוות וידוי מעשר, כתוב בפרשה שלנו בהמשך, על מצוות וידוי מעשר. אחד המצוות הנפלאות שיש לנו זה מצוות וידוי מעשר. מה זה וידוי מעשר? מה העניין של הלהודות על המעשר? כתוב בהמשך, כי תחלה לעשר את כל מעשר תבואתך בשנה השלישית. שנת המעשר. ואז התורה אומרת דבר נפלא. ואמרת לפני השם אלוהיך, ביערתי הקודש מן הבית, וגם נתתיו ללוי ולגר, ליתום ולאלמנה, ככל מצוותיך שציוויתני, לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. הקדוש ברוך הוא רוצה שכאשר האדם עושה מצוות וידוי מעשר, שזה קורה פעמיים בכל מחזור של שנת שמיטה, בכל שנה רביעית ובכל שנת שמיטה, אז לא מספיק רק להגיד ביערתי הכל, לא רק לבאר את המעשרות, אלא צריך להתוודות על המעשר. מה העניין שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו להתוודות? קודם כל, האם המצווה הזו של וידוי מעשר, האם זה מצווה שהיא נוהגת גם בזמן הזה או לא? זה מחלוקת עצומה. למה? אם נשים לב מה קראנו עכשיו בתורה, כתוב לפני השם אלוהיך, ואמרת לפני השם אלוהיך ביערתי הקודש מן הבית. יש מחלוקת בראשונים בין הרמב״ם לבין הראב"ד, מה הפירוש ואמרת לפני השם אלוהיך. לפני השם אלוהיך אפשר להסביר, לפני השם איפה? במקום המקדש. אבל אפשר להגיד לפני השם אלוהיך, כל מקום שאני נמצא זה לפני השם יתברך. מחלוקת רבנו הרמב״ם ורבנו הראב"ד והחינוך והראשונים, האם באמת לפני השם אלוהיך זה דווקא במקדש או לא? מחלוקת ראשונה. מחלוקת שנייה יש, האם מעכב הפסוקים של האמירה הזאת במצוות וידוי מעשר? דעת הראב"ד בפרק י"א מלכות מעשר שני הלכת ד', שכל פרשת וידוי מעשר אינה נוהגת אלא לפני השם. למה? כתוב לפני השם אלוהיך. וגם הדין הזה מעכב את מצוות הוידוי. אבל לפי הרמב״ם, אפילו שלכתחילה יש לומר את וידוי מעשר במקדש, מכל מקום בדיעבד, אם אדם לא אמר את זה במקדש, אלא אמר את זה במקום אחר, יוצא ידי חובה. למה? כי מה שכתוב לפני השם אלוהיך זה רק למצווה מן המובחר, או כי כל מקום בעולם זה נקרא לפני השם אלוהיך. טוב, אז זה נפלא מאוד. רבנו הגאון, רבי אליהו דוד, רבי נוביץ תאומים, שהיה רבה של ירושלים, הגאון האדרת, הוא כתב ספר שלם, נקרא אחרית השנים. כל הספר שלו מדבר באריכות על מצוות וידוי מעשר. הוא רוצה להביא ראיה מהשולחן ערוך ויורד דעה בלכות תרומות ומעשרות, בסימן שין למד א', בסעיפים מקוף מם עד קוף מם וב, מזה שהשולחן ערוך הביא את הלכות וידוי מעשר, משמע שהלכות וידוי מעשר שייכים גם בזמן הזה. למה? כי מרן לא מעתיק הלכות שהן לא נוהגות בזמן הזה, למה מרן העתיק את זה? העריכו בזה, חזון איש על מסכת דמאי בסימן ב', סעיף קטן וב, הוא חולק עליו, והוא אומר שאם אי אפשר לקיים את מצוות מעשר שני כמו שהתורה אמרה, כלומר לפני השם אלוהיך, אז מילא גם אין מצווה בזמן הזה. אפילו לפי הרמב״ם שהבאנו עכשיו, שהרמב״ם אומר שכל העניין של לפני השם אלוהיך
יכול להתפרש או בכל מקום, או לפני השם אלוהיך, זה לא, זה רק למצווה מן המובהר שזה יהיה במקום המקדש, אז הוא נשדעתו שגם הרמב״ם יודע שבזמן הזה זה לא שייך. למה? כי כל מה שכתוב שאם אתה עושה לפני השם אלוהיך, בשאר המקומות זה מועיל, זה כאשר יש לך אפשרות בכלל לעשות באמת להביא את זה למקום המקדש. אבל כיום שאי אפשר לעלות למקום המקדש, מלא, אין לך לפני השם אלוהיך. טוב, זה טעמים הלכתיים, ויש בזה עריכות גדולה מאוד בפוסקים. אבל דבר נפלא מאוד במצווה הזו, שהיא פחות מפורסמת, מצוות וידוי מעשר, תראו מה כותב החינוך. שנצטוונו להתוודות לפני השם ברוך הוא, ולהגיד בפינו בבית מקדשו, שהוצאנו חוקי המעשרות והתרומות מתבואתנו ומפירותינו, ושלא נשאר כלום מהם ברשותנו שלא נתננו אותו. כלומר, מי שהיה אמור לקבל תרומה גדולה, מעשר ראשון, מעשר שני, מעשר עני, תרומת מעשר, חלה, ביקורים, כל תורת המעשרות שהיינו צריכים לבוא ולהפריש, בעצם אנחנו מודים, מה זה מצוות וידוי מעשר? שכל מי שרצה, כל מי שהייתי צריך לתת לו חלק מהפירות או מהמאכלים האלה שהתורה ציוותה אותי, אכן כן, אני קיימתי את זה. אז מה זה וידוי מעשר? וידוי זה יכול להתפרש כמו וידוי שאנחנו מתוודים, ווידוי זה יכול להתפרש כאין הודעה. כאן זה מתפרש לעניין של הודעה. וזה מה שהתורה אמרה ואמרת לפני השם אלוהיך. למה התורה ציוותה אותנו להתוודות? מה העניין בזה? תראו איזה דבר פלא. אומר החינוך, כי יכול להיות שאדם אומר, אני עובד את השם יתברך, אבל בלב אני מאמין בהשם. אני מתפלל, מתפלל אליו בלב. אני עושה מצוות בלב. והקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נוציא את המילים שלנו מהפה. אומר החינוך, לפי שסגולת האדם וגודל שבחו הוא הדיבור, במה האדם הום עולה על שאר הנבראים כולם. הרי גם הבהמה יכולה לבוא ולהוזיז את הגוף שלה לכל הצדדים, לכל הכיוונים. במה ההתעלות שלנו כבני האדם על הבהמות? בנשמה שיש לנו. ויהי האדם לנפש חיה, אומר התרגום לרוח ממללה. אז זה שיש לנו כוח דיבור, הדיבור שלנו יכול לחולל פלאים. אומר החינוך, ולכן השתבח שמו, השבח של ישראל, שבח האדם זה כאשר הוא יכול להלל את השם יתברך, הוא יכול לשבח את השם יתברך, הוא יכול להודות לו, שהוא יתר בו על כל מיני נבראים, שאילו מצד יתר התנועות, הכוונה להניע את הגוף, גם שאר בעלי חיים התנועהו כמוהו. ועל כן יש הרבה מבני האדם שיראין מלפסול דיבורם, שהוא ההוד הגדול שבהם, התכונה המעולה ביותר מתכונות האדם, זה כוח הדיבור שיש לו. יותר מלחטוא במעשה. אומר החינוך, אני מכיר אנשים חכמים, לעשות חטאים במעשים, אומר הם עושים, אבל הם לא רוצים לחטוא בדיבור, כי הם מבינים כמה הכוח של הדיבור. עכשיו, המתינה הזו של המעשרות, של התרומות, זה דבר גדול. וממנה הייתה פרנסת הכהנים והלוויים. הוא אומר, לכן היה מחסדיו עלינו כדי שלא נחטא בהם. מה זה וידוי מעשרות? שלא נחטא ונגידה, לא נורא, לא הבאתי ללוי. לא נורא, לא הבאתי לכהן. ומה היה עליהם? היה מחסדיו עלינו כדי שלא נחטא בהם, להזירנו עליהם, להפריש אותן, ושלא ליגע. וליהנות בהם בפועל, שלא נשתמש בהם לצורכנו, זה שייך לכהן, זה שייך ללוי, ולכן צריך לתת את מה שמגיע להם, למי שמיועד לו, וגם שנעיד על עצמנו בפינו בבית הקדוש, שלא שיקרנו בהם, ולא הקמנו דבר מהם, וכל כך כדי שנזהר מאוד בעניין. זאת אומרת, העניין של וידוי מעשר, זה בא בשביל שאנחנו נדע לקיים את מה שהקדוש ברוך הוא רצה. ואנחנו נודה בפה שלנו שלא שיקרנו. כך כותב החינוך. בדומה לזה, על אותו משקל שאנחנו מדברים, כמה החשיבות של הפה שלנו, כוח הדיבור, כמה משמעותי אין בדיבור ובין אדם למקום שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא,
אין עם בן אדם לחברו שאנחנו נדע להגיד מילה טובה לשני ושלא נפגע בזולת, בפרט בדיבור. אותו רעיון רואים בתחילת המדרש על הפרשה שלנו במדרש רבה על פסוק אחר. כתוב בהמשך הפרשה בפרק כ"ח, כתוב והיה אם שמוע תשמע בכל השם אלוהיך לשמור לעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום ונתנך השם אלוהיך עליון על כל גויי הארץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז המדרש שואל למה כתוב אם שמוע תשמע. למה כתוב פעמיים? אם שמוע תשמע. לכאורה המילה תשמע זה נראה כמיותר. הפסוק יכול להגיד והיה אם שמוע בכל השם אלוהיך. אם אתה זוכה לשמוע בכל השם אלוהיך ואתה קיים את כל המצוות כולם, שאז קיום המצוות, אומר הזוהר בפרשת יתרו בדף פ"ב עמוד ב', זה נקרא תרי"ג עתין דאורייתא. המצוות, תרי"ג מצוות, יש בהם 613 עצות ודרכים איך להידבק בהשם יתברך. למשל, כשאנחנו לוקחים את הציצית, סגולת הציצית, זה שאנחנו נזכה שבעזרת השם יהיה ולא תטורו אחרי לבבכם, אחרי עיניכם. כשאנחנו לובשים את התפילין בסגולתה למען תהיה תורת השם בפיך. כשאנחנו מקיימים מצוות ביקורים, אז יש לזה את המצווה של, שיש לזה את הרמז והסיוע והסיעתה ללמוד את הדרך של הסתפקות במועט. וכל דבר ודבר בתורה מצוות יש בהן עצה לעבודת השם. אז אם אתה שומע לכל השם, אתה מקיים את כל המצוות, ומתנך השם אלוהיך עליון על כל גויי הארץ, תראו איזה הבטחה יש לנו פה. קדוש ברוך הוא רוצה לתת אותנו, העם הנבחר, להיות אור לגויים. קומי אורי כיווה אורך, וכבוד השם עלייך זרח, כי הנה החושך עשה ארץ וערפי לאומים, ועלייך יזרח השם, כבודו עלייך יראה. הגויים ילכו לאורם של ישראל, אבל ההבטחה הזו, אומרת התורה, זה תלוי בנו איך אנחנו מקיימים את התורה ואת המצוות. לכן כתוב, ומתנך השם אלוהיך עליון על כל גוי הארץ. אנחנו אמורים להיות העליונים מעל כולם. במה זה תלוי? אם אנחנו מקיימים את התורה ואת המצוות, אז יש לנו הבטחה אחר כך. ובאו עליך כל הברכות האלה והשיגוך, כי תשמע בכל השם אלוהיך. השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם תקבלו את כל המצוות, את כל הברכות, אתם תתעלו על כל אומות העולם. איך? על ידי שאנחנו מקיימים את המצוות. טוב, אבל למה כתוב היה אם שמוע תשמע? לכאורה המילה תשמע זה דבר מיותר. אז המדרש מביא כאן כמה פירושים. הפירוש הראשון, המדרש כותב, מרחיב קודם כל כמה המעלה של עניית האמן, ואז המדרש אומר דבר נפלא מאוד. אמר רבי יודן, כל מי ששומע בקול של תורה בעולם הזה, זוכה לשמוע באותו קול שכתוב בו בגאולה. מי שכאן בא למוסיוף ללמוד תורה, יזכה לשמוע קול של תורה בעולם הבא. אני אומר לכם דברים פשוטים. היה לי אדם אחד קבוע אצלי בשיעור, עוד ביותי בטבריה. וכל יום היה בא לבית המדרש, קם מוקדם, סדר הספסלים, ומגיע ללמוד אצלנו כל יום. חוק ולא יעבור. 30 יום אחרי שהוא הסתלק, אני הולך לישון בלילה, ואני חולם שאני דורש, ואני רואה אותו פה, רואה אותו על ידי בשיעור. ואני שואל אותו, אני אומר, קראו לו רבי שמעון. אני אומר לו, רבי שמעון, מה אתה עושה? כבר אני יודע, אתה נפטרת, אתה כבר עלית לעולם שכולו טוב. הוא אומר, גם אני בעולם הבא נמצא שם, והרצון שלי זה לשמוע את כל התורה שאתם לומדים פה. זה מעיד לכם בפני, הייתי כמה ספורים כאלה. לא מדברת, אני לא, אדם פשוט. אז זה מראה לך ש... אדם, זה מה שהמדרש כותב. אם אתה שומע כל תורה פה בעולם הזה, נותנים לך לשמוע כל תורה בעולם הבא. אמר להם משה לישראל,
הועיל וכל מי ששומע לדברי תורה, כך הוא מתרומם בשתי עולמות, בעולם הזה ובעולם הבא, עבו זהירים לשמוע דברי תורה. לכן כתוב, והיה, אם שמוע, אז תשמע. אם אדם שומע לכל התורה פה בעולם הזה, אתה זוכה לבוא לקבוע איתים לתורה, וגם כשאתה ברכב, וגם כשאתה במשרד, אתה מדליק דברי תורה, ואתה שומע שידורים חיים, ואתה משקיע, ובפרט חודש אלול, שזה סוף השנה, אתה אוסף לך בטנה, ושמת בטנה, אתה שם לך בסל, דברי תורה, דברי אלוהים חיים, מים חיים על נפש עייפה, לרומם לנו את הרוח. מה ייתן לנו אם אנחנו עכשיו נשב ונשמע חדשות כאלה וחדשות כאלה וחדשות כאלה? כל היום הכל חוזר על עצמו, וב-12 בלילה נותנים סיכור. תוך 3 דקות אתה יכול לדעת כל מה שהיה ביממה. אז זה מה? כל שעה, טק. ויש קצרים, יש מקומות, אמרו לי, כל חצי שעה. כל חצי שעה הוא גם התחדשות בשביל להחדש את העניין. מה זה הדבר הזה? מה ייתן לך ומה יוסיף לך? אם באמת אתה תופס אחר כך צבר תהילים, וזה עוזר לך לדמוע על השם יתברך, נו, לא עסקינן בכאלה. השם יתברך רוצה והיה, אם שמוע, תשמע. מי שזוכה לשמוע בדברי תורה פה בעולם הזה, נותנים לו לעולם הבא, והמדרש אומר, וזה הסיום שלנו, אם אדם מגיע לבית הכנסת ולומד תורה, אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, לא דייך שאתה זוכה ומקבל פני השכינה. אתה בא לבית הכנסת, אתה מקבל פני שכינה. אלא שאתה יוצא משם טעון ברכות. מניין שנאמר כי מוציאים מצא חיים ויפק רצון מהשם. אתם שומעים מה זה? מה זה בעיה אם שמוע תשמע ובאו עליך כל הברכות האלה והשיגוך? אם שמוע, אם השמועות שלך יהיו לי, אז תשמע, אתה תזכה לקבל את הברכות. אדם בא לבית הכנסת, לא קיבל רק כוס מיץ, כוס עוגה, איזה חתכת עוגה, איזה משהו. לא. הוא באת, והיה עם שמוע, באת לבית השם, זכית. אתה מקבל שפע של ברכות. אבל חלק שונה מדרש, עמוס בברכות. רק באת לשיעור, באת חצי שעה, באת שעה. כל שכן אדם יושב שעתיים ושלוש. וארבע, ואנשים יושבים פה מבוקר ועד ערב ולומדים תורה, איזה ברכות הם זוכים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נזכה בעזרת השם, תכלה שנה בקללותיה, תחל שנה וברכותיה, נזכה בעזרת השם לעבוד את השם יתברך באמת, ולגאולה שלמה במהרה בימינו אמן ואמן.